ענינו עד השם ענינו, ביום צום תעניסנו, כי בצרה גדולה אנחנו, אל תפן אל רישנו, ואל תסתר פניך ממנו, ואל תסלם מתחינסנו, היה נא קרוב לשבסנו, יהי נא חסתך לנחמנו, טרם נקרא אליך ענינו, כדבר שנאמר, והיה טרם יקראו, ואני אענה, עוד הם מדברים, ואני אשמע, כי אתה עד השם העונה בעת צרה, פודה ומציל בכל עת צרה וצוקה, כי אתה שומע תפילה סקולפה, ברוך אתה עד השם, שומע תפילה.